הרב פינטו, זכר לטוב מצרפת, רבי חנניה פינטו. נזכרתי באיזה סיפור. אני אספר לכם סיפור שקראתי בספר שלו, קרם דוד. הסיפור הזה הוא אמיתי, אני אגיד לכם למה. לא ייתכן שבספר שהוא כתב, הרי התורה זה אמת. אם התורה זה אמת, ובספר יש 99% של מה? של אמת, וחס ושלום, 1% שקר, זה כל הספר נהיה חס ושלום שקר. כי זה לא, כי התורה זה אמת. שמעו סיפור ערבית דוד מפינטו מצרפת. היה איזה יהודי, משפחה דתית, שהבן שלו יצא לתרבות רעה. הוא כל כך יצא לתרבות רעה, מה הוא רצה לעשות? חס ושלום להתחתן עם גויה. השתגע אבא שלו, איך הגעת למצב כזה? אומר לו, בבקשה ממך, נלך לרבי דוד פינטו מצרפת, ואנחנו רוצים, רק תדבר איתו. עד שהוא הסכים, הנשמה של אבא שלו מסכין יצאה לו. הביא אותו לרבי דוד, הכניס אותו, התחיל רבי דוד לדבר איתו דברי מוסר. והוא התחיל להתלוצץ ולעשות צחוק מרבי דוד. חס ושלום. רבי דוד אומר לו, יש בורא לעולם, יש תורה, איך אתה חס ושלום הולך לתמות את עצמך עם גויה? אבל הוא ממשיך להתלוצץ ולעשות צחוק מהצדיק. אומר לו רבי דוד, תגיד לי, אולי אתה מפחד מאיזה חיה? אמר לו, כן, אני מפחד מלטאה. אם אני רואה לטאה, אני מפחד ממנה. אומר לו רבי דוד, הרי כתוב כי בצלם אלוקים ברא את האדם, באדם שהוא לא חוטא, הוא לא מפחד מחיות. אבל באדם שחוטא, הוא כן מפחד מחיות. עוד לא סיים הבחור להגיד לו, כן כבוד הרב, ולטאה יצאה מהמקום שהיה רבי דוד, מהשולחן שהיה רבי דוד, יצאה לטאה כזו גדולה באמצע חורף, ובאה ממש עמדה על הרגליים שלה ואיימה על אותו בחור. אומרים שאותו בחור, ככה מסופר בספר קרם דוד, אתם יכולים לראות את זה, שהוא ברח לאחורה והלטאה עקפה אחריו. אומר לו רבי דוד, לך. אומר לו, אני לא יודע שבאמת כל כך לטאה מפחידה אותך, רד תטבול. ירד אותו בחור וחזר בתשובה. זכות אבותיו הקדושים תעמוד לנו ולכל עם ישראל, אמן ואמן.